ברוכים הבאים לכפר הנוקדים, חלום שהפך למציאות. כפר שנוצר מאהבה של איש אחד למדבר, והיום הינו נקודה ממשית ומפתה על המפה. נדידה של שעתיים בלבד ממרכז הארץ, והנכם בכפר הנוקדים, העטוף בגלימת המדבר בתוך זמן שאין לו גבולות, ובשקט שבמרחבים האינסופיים. בין דקלי התמר והבוסתנים, דרכן עם רכבי ידיים, עשויים עץ ואבן טבעית ובדים צבעוניים, התקלפו מעליכם אט-אט לחצי היומיום. תתרווחו ותתרגעו באוהלי בדואים ברמות פינוק מפתיעות, כאלו שהיו גורמות לבני ישראל בראשיתם לרצות ולהישאר במדבר. חוויה של לינה במדבר עם נוחות של המאה ה-21. בדואי בערבית נקרא בדיה, שפירושו מדבר. הבדואים הם אלו שיקבלו את פניכם באווירה מדברית קסומה, ויאפשרו לכם להתענג מאירוח מסורתי. בדיוונים ציוריים מוגשות ארוחות בוקר וערב כשרות, עשירות ומגוונות, בדוכני מזון צבעוניים. כפר הנוקדים רחב הידיים מאפשר להכיל אורחים רבים בו זמנית, קבוצות, משפחות וזוגות, ויחד עם זאת מאפשר לכל אחד מהם לחוש פרטיות. הכפר מזמן אפשרויות לינה מגוונות לאורחיו. לאלו המעוניינים בחוויית לינה מדברית, מציע כפר הנוקדים לינה באוהלי בדואים בגדלים שונים, שרצפתם מחופה במחצלות צבעוניות ועליהן מזרונים רכים. בין האוהלים פזורות פינות בישול לשימוש עצמי ואזור לעריכת קומזיץ. בפינת חמד נפרדת בכפר, סוכות מעוצבות ומרהיבות ביופיין, בנויות לאירוח של עד 8 אורחים בסוכה. בכפר 35 חדרי רוח מדבריים, מעוצבים ונקיים. הריהוט בחדרים הינו עבודת יד של בני המקום. החדרים כולם ממוזגים ומאובזרים. לעת ערב אפשר ליהנות מהשלווה המדברית בזולות המפוזרות בין החדרים תחת סוכות מגופנות. טכנולוגיה בדואית מסורתית מאפשרת שהייה נוחה במדבר בכל עונות השנה. בדי צמר עזים עבים עוטפים את הסוכות והאוהלים ומבודדים אותן מקור ומחום, כך שבתוכן חמים ונעים בחורף, ובלילות הקיץ ניתן להרים חלק מהיריעות וליהנות מאוויר המדבר הצונן, ומאלפי הכוכבים הזוהרים מעל. למקרה הצורך, האוהלים והסוכות מצוידים גם בתנורים. בליווי הבדואים המקומיים ניתן לטור את המדבר במבחר מסלולים שונים, על גבי ספינות המדבר ועל גבי חמורים. לקבוצות מוצעות גם קבלות פנים ססגוניות. פסטיבל כאן זמן, במהלכו יוכלו האורחים לחוש שהם חלק מסיפורי אלף לילה ולילה, להנטס בסדנת ריקודי בטן, לצלול אל תוך עולם האגדות של מספרי הסיפורים הבדואים ועוד. כפר הנוקדים הוא המקום הטבעי לציון גיל המצוות. שילוב בין אירוח באווירה מקראית ועלייה לתורה בבית הכנסת העתיק שעל המצדה יהפכו את החגיגה לחוויה מרגשת ובלתי נשכחת. כפר הנוקדים, נעת מדבר הצופנת הפתעות ומעוררת השתאות. כפר אירוח של 5 מיליון כוכבים.